חושב שיש את הבסיס, אנחנו מסכימים לו. יש כל מיני דברים אחרים ואת כל מיני תפיסות אחרות שצריכים לכבד, אבל זה לא חייב להיות מוסכם על כולנו. אבל אני מזהה ארבעה דברים שאנחנו יכולים להיות כולנו אין בתוכם. אחד זה סיום הכיבוש והקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל על בסיס של גבולות 67. שתיים, זה להיאבק נגד החרצום במרחב הדמוקרטי למען דמוקרטיה וחיזוק הדמוקרטיה במדינה. שלוש, נגד המדינות הכלכלית הניו-ליברלית למען צדק חברתי. ארבע, נגד ההסתה נגד האוכלוסייה הערבית והפגיעה במעמדה למען שוויון מלא ועמוק לאוכלוסייה הערבית במדינה. אני חושב אלה הם ארבעה דברים שכולנו, כולנו ממש פה יכולים להיות ממש אין בתוכם, מסכימים ומקדמים אותם. עכשיו, שלא יודע אף אחד, ברור שלכל אחד מאיתנו יש את המפלגה שלו שאנחנו רוצים לשמר אותה, לחזק אותה. אני רוצה לחזק את חדש, ממש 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 כך. שתיים, אני רוצה לשמר ולחזק את הרשימה המשותפת. שלוש, אני רוצה שנבנה ביחד את המחנה הדמוקרטי במדינה. ואני חושב שאנחנו נמצאים פה בשביל לקדם את המעגל השלישי, בניית המחנה הדמוקרטי במדינת ישראל. כמה פעמים אמרנו שהימין קורא לעצמו המחנה הלאומי, המפלגת העבודה עד למרכז קוראים לעצמם המחנה הציוני, ואנחנו צריכים לשאוף להיות המחנה הדמוקרטי היהודי הערבי במדינה. אני מזהה נקודת שבר ביחסי הערבים יהודים, ביחסי האוכלוסייה הערבית עם המדינה בכלל, וזה אוקטובר 2000. אני חושב לדאבוני שאנחנו חיים עד עצם היום הזה בצל אוקטובר 2000. מאוקטובר 2000 והלאה, אנחנו אוכלוסייה ערבית, אוכלוסייה לא לגיטימית בפוליטיקה הישראלית. אני חושב שאנחנו הערבים צריכים לפנים עמוק עמוק, שאנחנו לבד לא יכולים. השמאל היהודי צריך לפנים עמוק עמוק, שבלעדינו זה בלתי אפשרי. השותפות צריכה להיות בנויה על אמון עמוק, קודם בבן אדם, שהוא הערך העליון, לא הצבע, לא הלאום, לא המין, לא, אלא הבן אדם הוא הערך העליון, זה הדבר העיקרי. שתיים, שהאינטרסים שלנו הם משותפים לגמרי, אבל לא תהיה החלטה של שלום אמיתי, שוויון אמיתי במדינה, דמוקרטיה אמיתית במדינה, בלי המשקל הכמותי והאיכותי של האוכלוסייה הערבית. לכן אנחנו צריכים לבדוק איך מהיום הזה נבנה ביחד, לא חשוב השם, אולי אני אציע מחנה דמוקרטי, מישהו אציע משהו אחר, אנחנו ביחד נתחיל מההתחלה, מאפס, אבל להיות עקביים בשביל להקים את המרחב הציבורי היהודי הערבי משותף. עם הערכים הללו אנחנו יכולים לאגד לא פחות מ-35% מאזרחי המדינה שיתמכו בערכים הללו. אנחנו נהיה מחנה גדול מאוד מאוד במדינה. אני כבר אומרת שאני חותמת בשתי ידיים על אותם ארבעת העקרונות שאיימן הציב, שאם הוא מסכם את התוצרים של המושב הקודם או השולחנות העגולים. כן, אנחנו תומכים בסיום הכיבוש, אנחנו תומכים בשוויון לאזרחי ישראל הערבים, בסולידריות חברתית, בהגנה לזכויות האדם בגדול, אולי אני לא מנסחת את זה בסדר הזה. אני עומדת בראש מפלגה ישראלית, ואני הייתי רוצה שאנחנו נהיה שותפים לחזית רחבה, חזית ישראלית, אפשר לקרוא לה דמוקרטית, אם היא לא תהיה דמוקרטית, אז מה יש לנו לעשות שם? חזית ישראלית של יהודים וערבים, שפועלים ביחד לשתי מטרות עיקריות, או הייתי אומרת בסיסיות. זה לא סוד שיש בינינו לא מעט מחלוקות, אבל יש בינינו הרבה מאוד הסכמות, בוודאי על העובדה שקשה לומר שאנחנו באים מנקודה שווה. אני אזרחית ישראלית, אני יהודייה, יש לי פריבילגיות, ואני מדברת על שיתוף פעולה עם אזרחים, זאת אומרת, אני אזרחים והם אזרחים למחצה, או אזרחים על תנאי, ומראש הנקודה הבסיסית הזאת היא קשה. יש כאן אזרחים שהאזרחות שלהם מוטלת בספק. זו סיטואציה שעוברת בשקט. כשמסבירים לתושבי ואדי ערה, שהם יכולים לעוף פחות או יותר לרשות הפלסטינית, והמדינה לא מזדעקת,
וכשבחירי ליכוד עורכים השקה של איזה ספר, שאני לא זוכרת כרגע מי כתב אותו, אולי אפילו לא חשוב להזכיר מי כתב אותו, ומסבירים שהערבים הם טפילים שיונקים מעטיני המדינה, זו הסתה. בוודאי שזו הסתה. אבל זו שיטה שמשרתת את השלטון. הסתה שמגבה אפליה, יש לה ממסד אינטרס להמשיך את האפליה שנמשכת כבר, אפליה ממוסדת אני מתכוונת, שנמשכת כבר, לא יודעת, קרוב ל-70 שנה תכף. עכשיו אני מציינת את זה, כי על הרקע הזה של האפליה הממוסדת, יש לשלטון הזה רצון להמשיך ולתחזק שני דברים. אחד, את האפליה של אזרחי ישראל הערבים, כמו במגף יושבים להם, חונקים אותם במגף על הצוואר, ולתחזק את הכיבוש, כי זה משרת את הממשלה הזו גם מול אזרחי ישראל הערבים. אמר איימן ידידי שבעצם מאז שנת 2000, מאז אירועי אוקטובר 2000, אתה רואה את ההידרדרות. אני רוצה לומר שכשרבין נרצח ב-95, והוא נרצח כי היו אנשים שאמרו שלראש ממשלה נבחר אין מנדט לוותר על שטחי ארץ ישראל כשהוא נסמך על קולות של ערבים, של אזרחים ערבים. זה לא שזה החל אז, זה קיבל את הביטוי הכי בוטה והכי דרמטי. וכשנהרגים 13 אזרחים ערבים ולא נפתחת חקירה, או שאני כבר לא יודעת אם הייתה חקירה, אבל אף אחד לא עומד לדין, וכשיורים באום אל חירם ובכפר קסם כשיש הפגנות והורגים אזרחים ערבים והיד של המשטרה קלה על ההדק, אני לא רואה את המתנגים ככה מול מתנחלים בהמונה, ואחר כך מסבירים לנו, הייתה הפגנה והיה צורך והיה סיכון ביטחוני. יש כאן תפיסה שדמם של אזרחים ערבים סמוק פחות, חייהם של אזרחים ערבים הם פחות שווה ערך מחייהם של אזרחים יהודים. בסם אללה הרחמן הרחים, שלום לכולם. ואני מתחיל במילה שלום, כי אנחנו צריכים לשתף פעולה כדי להגיע לשלום. ומה המשמעות של שלום? המשמעות לא יהיה שלום אם לא יתקיימו שני תנאים מאוד חשובים. אחד, שוויון מלא לערבים אזרחי מדינת ישראל. כי כשאני שומע בממשלה ומדברים על הישג, אנחנו עובדים ויש לנו תוכנית כלכלית כדי לצמצם את הפערים. אני לא רוצה לשמוע את המושג צמצום בערים, רוצה לשמוע סגירת בערים, רוצה לשמוע שוויון. ואנחנו היום, בימים האלה ובשבוע הבא, מתקיימים דיונים בוועדה מיוחדת שבאה לדון בחוק הלאום. החוק הזה בא להגיד לערבים, אתם אזרחים סוג ב', אנחנו עד היום התנהלנו באפליה, אנחנו התנהלנו במקומות מסוימים ואני אתייחס אליהם בנגב כאפרטהייד, אבל היום אנחנו רוצים שהאפרטהייד הזה יהיה לפי החוק, ומה איזה חוק? חוק יסוד שהוא כמעט חוקה, כי הוא גובר על חוק, כל חוק יסוד אחר אם תהיה סתירה. עכשיו, החוק הזה אני לא רוצה לראות, לכן אני מבקש שאנחנו נשתף פעולה. ומה נשתף פעולה? נשתף פעולה על הבסיס הזה. הערבים בנגב, הבדואים בנגב, לפי מרשם האוכלוסין הם אזרחים. אבל רק לאחרונה אנחנו שומעים שחלק מהאזרחים האלה שהסבא שלהם לא ראה את הפרסום, לא שמע על הפרסום שהוא צריך לבוא ולהירשם כאזרח, הוא נרשם יותר מאוחר, והיות והוא נרשם יותר מאוחר אז הייתה טעות ברישומו כאזרח, לכן היום רוצים לשלול את האזרחות של הנכד שלו. אפרטהייד כזה עוד לא ראיתי, אבל זה מה שקורה. אנחנו צריכים לדאוג ולחשוב עקרונית על הזכויות, על הזכות של העם הפלסטיני, הבן אדם הפלסטיני, שתהיה לו זכות הגדרה עצמית, זכות למדינה משלו, ולא כדי לשמר את הרוב היהודי במדינת ישראל. אם העיקרון הזה ינחה אותנו, אנחנו גם לא נחליף את השלטון. אז אני אומר לכם, אנחנו צריכים לבוא ולהגיד לאנשים מול העיניים, אנחנו שני עמים, לעם השני כמו שלנו מגיע מדינה שלו. אז מה שאנחנו רוצים לשנות, ואז לשנות ביחד את התפיסה, את התפיסה שלא מתייחסת לערבי כאזרח שווה. אנחנו צריכים לשנות את השלטון,
אבל לשנות גם את התפיסה ולשנות את המצב. איך עושים את זה? ביחד. אני מוכן להיכנס לכל מקום, לאנשי הימין, לאנשי השמאל, לדתיים, לכל, ולהסביר את העמדה שלי. ולהגיד, תשמעו, אני לא רוצה להגיד נגזר עלינו לחיות ביחד, אבל אנחנו צריכים לשאוף לחיות ביחד. לא בגלל שנגזר עלינו, אלא בגלל שאנחנו מאמינים שאנחנו בני אדם וצריכים להיות שווים ולדאוג לשוויון ולעבודה משותפת ולחיות באושר ובעושר. תודה רבה. אני בתור שמאלן מניאק, שלא אחת אמרו לי שגרוע מן הערבים, מתוך השמאל הלא מנוכר הזה, בא מנקודת עליבות כזאת, שאין לי את היכולת או את האפשרות לשפוט אנשים אלא על פי מעשיהם ודבריהם, וממש לא אף פעם לא על פי צבעם ואורם וגזעם, וכל מה שהם לא שולטים בו, וזה מה שנקרא להיות שמאל, או שמאלן מניאק. ולהיות שמאלן זה אומר שהאדם הוא תכלית הכל, וכל אדם, ושהסולידריות האנושית היא הכלי הטוב ביותר לביטוי הזה שאנחנו יכולים כל אחד לממש את עצמו. ובמדינה שלנו, שהיא מפורדת, והיא מפוצלת, והיא מפוחדת, שבכיפה שולטים סוכני מחירות, חיבור של הבי בנט, הייתי קורא לו. זו מחלה פוליטית איומה, הבי בנט הזאת. זו ההכלאה של מטורפי הר הבית ונוער הזוועות, יחד עם שחיתות אישית של בני אדם, שמדליקים את מדידתם כדי להדליק את הסיגר שלהם. אני, יש לי חדשות בשבילכם ואולי תרגישו נוח. אחיי ואחיותיי הערבים. במדינת ישראל לא סופרים אנשים בכלל, ובכלל זה את הערבים, זה הרי מובן מאליו. לא מפלים רק ערבים. אני שפוט של כמה אקסיומות, ואני שפוט לאקסיומות האלה בשום שאין לי מספיק זמן. אני לא יכול לנבור בלי סוף. יום אחד מצאתי את עצמי כאן. ואמרו לי, שאני צריך מדינה שתהיה סטרילית מאנטישמיות. אני כבר לא בטוח אחרי הבן של בנימין נתניהו, לא בטוח שזה כבר מתקיים פה היום. ולכן צריכה להיות מדינת יהודים וכל מי שיושב פה בלי ויכוח. עד שהנושא של השחרור הלאומי באופן חווייתי, אני אומר פסיכולוגי, של הפלסטינאים לא יקרה, לא יתרחש, בדיוק אותו דבר, כמו השחרור ב-48, לא יזוז למעשה באופן אמיתי כאן שום דבר. מי שמשתמש בדוקטרינת אין פרטנר, הוא מי שרוצה להפחיד ולהפריד. כל אחד יודע שבינינו מתים יותר, אנשים מלחץ דם ומסקר. אבל תמיד הערבים הם נוערים לקלפיות באוטובוסים. יום אחד הסתכלת ואמרת להם, אתם ראיתם פעם את התחבורה הציבורית במגזר הערבי, על מה אתם מדברים? איזה אוטובוסים? ולכן, בסופו של דבר, אני בעד חזית רחבה, שיש לה בסיס אידיאולוגי איתן, אני בעד חלוקת העושר, חלוקת הארץ, חלוקת הדת מהמדינה, וכך צריכים לחבר את הרשימות ואת הקונפיגורציות הפוליטיות. אינני בטוח שהרשימה המשותפת היא לא מעשה כליים שאולי הוא לא מתאים. אני בהגדרה העצמית שלי, איך שלא תיקחו אותי, ילד עם צרכים מיוחדים, בן לפועלת יצור פשוטה ולחשמלאי. אני יכול להתחבר קודם כל האנשים הללו. ולכן החיבור חייב להיות בחיבור של חזית הצלה לאומית רחבה, אידיאולוגית. 100 השנים הבאות הם 100 שנים של מעם למעמד. זה הדבר החשוב, בדיוק בתנועה הפוכה ממה שהיו ב100 השנים הקודמות. ולכן בני אדם צריכים לדעת לשאול את עצמם כל יום מה הם נותנים למדינה שלהם. אבל כל יום מים היא נותנת להם בחזרה, ולעשות את הבחירה הפוליטית שלהם על פי הדבר הזה, ולא שום דבר אחר, והדבר הוא מובן מאליו. אם יש דיבורים מתחילת היום על איך אפשר לעשות שותפות יהודית-ערבית, אני חושבת עצם העובדה שאני ואילן, שהוא ממרץ ואני מחדש, ואני מהרשימה המשותפת, יכולים באמת להתמקד, ולחשוב שאלה הדברים החשובים לנו כדי לבנות שותפות יהודית-ערבית, אז עדיין יש תקווה. שאלתי את עצמי למה קמו קבוצה של יהודים וערבים והחליטו עכשיו לעשות איזשהו כנס ולדבר על לבנות שותפות יהודית-ערבית, כי בעיניי אני, עיידה, שבאה מהמפלגה הקומוניסטית שבאה מחדש, זה לא נושא שמחייב כל כך הרבה מחשבה, ובאמת, זה אצלי טבעי, זה אצלי הדרך חיים ודרך שאני חושבת שאי אפשר שאני אאבק בלעדיה. אני לא עשיתי את זה בעבר, אני לא אעשה את זה בהווה ולא גם בעתיד, כי לא בגלל
שאני חושבת שעכשיו אנחנו במצוקה וצריך לעשות את זה, אלא כי אני מאמינה בתוכי שמה שמביא אותי להיות שותפה עם אנשים, זה מה שאני מאמינה ומה שהם מאמינים בו, ולא השייכות, לא העדתית ולא הלאומית ולא המגדרית ולא מה שתרצו, אלא באמת השייכות האידיאולוגית המעשית שאפשר להתחבר בין אנשים. מדובר על מצב שבו אני חיה כבר שנתיים וחצי, להגיד לכם את האמת, בהרגשה של סכנה אמיתית, סכנה קיומית. קצת קשה לי לשבת ולא לשמוע, ולשמוע דווקא שהרגשת הסכנה מהצד השני, כאילו מחלק מהיהודים, דווקא מרגישים אותה מהשותפים הערבים, ולא סכנה קיומית מהמשטר הזה הקיים במדינה, מהשלטון הזה, שהוא מאיים לא רק עליי כחלק מאוכלוסייה ערבית, אלא על כולכם. מה שאני רוצה להגיד, שאנחנו בתקופה שהיא מאוד מסוכנת, מעבר לשיח של פחדים משפה, ומעבר לשיח על רצון לחיות בשלום. אני חושבת שאנחנו במאבק של survival, של הישרדות. לא רק של הישרדות כערבים או יהודים, אלא כהישרדות כבני אדם. קודם כל, אנחנו באותה נקודה בעיניי של דרום אפריקה במאבק להפיל את שלטון האפרטהייד. זה כבר פה, שלא נשלה את עצמנו. האם אנחנו מקימים את החזית הזו, הרחבה, השותפות הזו, כדי להציל את המדינה או את שני העמים מהשלטון הקיים, להחזיר את המדינה שלמה שהייתה, או האם אנחנו בונים משהו חדש? אני לא הייתי רוצה להיאבק כל המאבק כדי לחזור למה שהיה. אני לא הייתי כל כך מבסוטת ממה שהיה. לא חייתי באושר ואושר עם מה שהיה. אני רוצה לבנות משהו חדש. ثابت כבר קם, זה הסימן שלי. אם תרצו לדעת מה אני רוצה לבנות, נדבר אחר כך. תודה. אני רוצה להתחיל את הדברים שלי מאמירה מאוד חשובה של פרופסור אגבריה. הוא אמר שהתפקיד שלנו הוא להפיל את החומה. יש חומה גבוהה שמפרידה היום בין יהודים וערבים, ויש מפעל פוליטי שלם שעסוק בהגבהת החומה הזו, או יותר נכון, עסוק בחפירת התהום שבין היהודים והערבים. אפשר להגיד אפילו שהמפעל הזה של חפירת התהום הופך להיות בשנים האחרונות האסטרטגיה המרכזית, אסטרטגיית ההישרדות המרכזית של השלטון בישראל. מהנקודה הזו אני רוצה דווקא לנסות להפתיע אתכם. אין ספק שחלק גדול מהרוע מגיע מלמעלה, מהכנסת. אבל אם אנחנו מדברים על שיתופי פעולה יהודים ערבים, באופן מעשי, אמפירי, המצב בכנסת דווקא יותר טוב מאשר במקומות אחרים. זה יפתיע אתכם לשמוע. תסתכלו למשל על ההצבעות בכנסת. ב-99.9% מהמקרים, הרשימה המשותפת ומרץ מצביעים אותו דבר. אבל האמת היא, וגם את זה כדאי לדעת, שבנושאים משמעותיים אנחנו מצליחים לייצר שיתוף פעולה באופוזיציה אפילו יותר רחב, לא רק מרץ והרשימה המשותפת. כשחוק הלאום מגיע לכנסת הנוכחית, אז כל האופוזיציה הצביעה נגדו. כשחוק ההדחה האנטי-דמוקרטי הגיע לכנסת הנוכחית, כל האופוזיציה הצביעה נגדו. כשחוקי המשילות הגיעו לכנסת, כל האופוזיציה הצביעה נגדם. זאת אומרת, בכנסת אנחנו יודעים דווקא לייצר ברמה הפרקטית שיתופי פעולה. זה לא תמיד פשוט, זה בדרך כלל דווקא מסובך וקשה מול חלק גדול מהיוזמות של הממשלה והימין. אחת הבעיות הגדולות היא שכשאנחנו עובדים על העמידות המשותפות האלה של האופוזיציה, אנחנו צריכים להתמודד עם העובדה
שבהרבה מקומות הפוליטיקאים מרגישים שלעשות את הדבר המשותף והאלמנטרי הזה, של להצביע בעד דבר דמוקרטי, זה בעצם לשחות נגד הזרם הציבורי שהם מרגישים צורך להיות מחוברים אליו ומחויבים לו. וכאן, חברות וחברים, אני מגיע לאתגר הגדול שלנו. האתגר האמיתי נמצא בהתמודדות עם הזרמים הציבוריים. האתגר האמיתי נמצא בעובדה שכשיש הפגנה גדולה של הציבור הערבי, אין בה השתתפות יהודית משמעותית. וכשיש הפגנה יהודית משמעותית, גם אם היא על נושא דמוקרטי, בדרך כלל אין בה השתתפות ערבית משמעותית. אלה הדברים שאיתם אנחנו צריכים להתמודד. אנחנו צריכים להבין שכדי לעשות את השינוי לא מספיקים רק הפוליטיקאים. אני מציע לכל אחד ואחת מאיתנו לא לזלזל במה שכל אחד ואחת מאיתנו יכולים לעשות. איך אנחנו מפוררים את החומות? איך אנחנו בונים את הגשרים? איך אנחנו מייצרים את המרחבים ומרחיבים את המרחבים של העשייה המשותפת? אני רוצה להתגרות במשוואה דוב חנין. דיברת על כך ש... כאשר יש מאבק יהודי ערבים לא מגיעים, וכאשר יש מאבק ערבי היהודים לא מגיעים. איך אתה מסביר את העובדה ש-90% מהקהל כאן הוא יהודי שבא ליישוב ערבי לגיטימי? האם זה משקף את אותו שבר שאיימן דיבר עליו? ואין מילה אחרת מלתאר את המצב הנתון בתוך הציבור הישראלי, אלא רק במילה שבר. זה כבר לא משבר, עברנו את הפאזה הזו. אנחנו מלווים בתקופה האחרונה את השחיתות השלטונית, אבל אנחנו גם מתבוננים בעיניים תוגות ונוגות על כך שהאפליה השלטונית קורמת אור וגידים כמעט ללא מעצורים, ואין ביכולתנו להדוף את החקיקה הקונסיסטנטית, האנטי-דמוקרטית, שמלווה את הכנסת ה-20 בצורה דורסנית, מעין כמותה וכמעט בצורה חסרת תקדים. מעמדו של חבר הכנסת, בעיקר אם הוא נציג השמאל הישראלי, הוא מעמד בשפל, בדיוק כמו מעמדו של המורה בישראל. על השמאל לבדו לא תחיה המפה הפוליטית החדשה, כיוון שהשמאל, מה שלא יהיה, הוא שמאל זניח. התנאי הבסיסי כדי לגבש ולכונן גוש מרכז שמאל הוא לצרף מפלגות מרכז כמו או קרי מפלגת העבודה ומפלגתו של יאיר לפיד. אבל דווקא שתי המפלגות הללו שאני משתייך לאחת מהן בורחות כמו מאש בשדה קוצים מכדי לחבור אל הגוש הזה שאולי הוא הישועה בסוף אותה מנהרה חשוכה שמלווה אותנו בתקופה האחרונה. שתי הסצנות האלה שאני מדבר עליהן הן סצנות מאוד נוגות ותוגות. א', הכינוס הזה שבו יש יותר יהודים ופחות ערבי הוא נוגה. והעובדה שמפלגות המרכז אינן רוצות לחבור למפלגות השמאל, זה נותן לנו תרחיש עיוועים שאנחנו מלווים אותו, אבל באסקיפיזם שלנו אנחנו מנסים להתעלם ממנו. אז הכנסת היא זירה מאוד פרקטית, בפרקטיקה אנחנו נכשלים כישלון קולוסלי פעם אחר פעם, ולא מצליחים לשנות כהוא זה את המפה הפוליטית המקובעת בישראל. ולכן המאבק הוא, ואני ממש מסיים, הוא המאבק הציבורי. אני תמיד אומר לחבריי, המנהיגים הערבים, כמוני בדיוק, אני אומר להם, אין לנו תוחלת עם מגבשי המדיניות והמחוקקים, והמנהיגים בישראל. יש לנו סיכוי קמצוצי אחד והוא לנהל פלירט אמיתי עם הציבור הישראלי. וכאן קבור הכלב. אין מתנהל לו דיון אמיתי בין הציבור הערבי או בין המנהיגות הערבית לבין הציבור היהודי בישראל, ולכן אין אינטראקציה כדי לצאת למלחמה אמיתית בין שני הגופים האלה או הזרמים האלה. כל עוד יהיו כאן 90% יהודים ו10% ערבים, ולחילופין במקום אחר 90% ערבים ו10 יהודים, לא ננצח בקרב ונפסיד את המלחמה. המרחב האזרחי הציבורי הזה
יש לו תפקיד, וזה התפקיד שלו, התפקיד שלו לשמור ולכוון והרבה פעמים להוביל את המרחבים המשותפים הפוליטיים. יש מרחבים יהודיים ערבים משותפים, מערכת הבריאות למשל היא אחת מהם. לצערי הרב, אני חושבת שצריך לתת על זה מחשבה, אני מדברת על זה הרבה בפורומים אחרים, מערכות החינוך ובמידה רבה מאוד הדיור והתכנון הם אולי אלה שעומדות בראש מה שמפריד בינינו. כשאני מדברת בפורומים בחוץ לארץ, עם פוליטיקאים מחול, העובדה שהמערכת התכנון, הערים והיישובים הישראלים, הם כל כך מופרדים וכל כך סגרגטיביים, זה דבר שהוא זר לאוזן שהיא לא ישראלית. וזה משליך על מערכת החינוך, אנחנו לא לומדים ביחד, אנחנו לא נפגשים ביחד, אנחנו לא נפגשים ביחד במרחבים הציבוריים, ברחוב, בסופר, בכל המקומות האלה. גם הערים המעורבות שלנו הן לא באמת מעורבות, הן פשוט עיר אחת עם שכונות נפרדות, אבל מוניציפלית הן מעורבות, אבל אנחנו לא חיים כמעט ביחד למעט מרחבים מאוד מאוד מצומצמים. את השותפות ואת המרחב המשותף הפוליטי היהודי-ערבי, כאן זה המקום שעובד ומשמר ומזכיר אותו כל הזמן. והתפקיד שלנו זה לדחוק, וכמעט הייתי אומרת להכריח את שאר המרחב הפוליטי השמאלני או השמאל מרכז, ויש כזה. אני רוצה לכפור לחלוטין מכל וכל בטענה שהשמאל הוא קטן, מצומק ונכחד. אני חושבת שהחברה הישראלית היא קרועה בין שני חצאים. האחד נגרר ללאומנות הפופוליסטית שהיא חלק מגל עולמי שהוא לא ימין אידיאולוגי. אבל קיים גם מחנה גדול שאולי לא מגדיר את זה לעצמו בצורה הזאת, הוא אולי לא הופך את זה לפרוגרמה פוליטית כמו אלה שיושבים כאן, כי בסוף אזרח הוא לא נולד אזרח פוליטי, הוא נולד בן אדם. אבל שמסרב לקבל את הלאומנות הזויה, הגזענית, הקסנופובית, השוביניסטית, ותמיד הדברים האלה הולכים ביחד, ומחפש לעצמו אלטרנטיבה ודבר שונה. אנחנו רואים את זה. כן, כרגע קולו של הימין הפופוליסטי על העליונה. זה מתחיל מלמעלה, לא סתם אנחנו צועקים בהפגנות, הסתה מתחילה בשולחן הממשלה, כי שם היא מתחילה, זאת לא סיסמה, זו אמת. והיא מחלחלת והולכת, וכן, היא מגיעה לטוקבקיסט. אבל את המטרה סימן ראש הממשלה וסימנו השרים הבכירים. ולנו כן, יש בכוחנו לסמן כיוון אחר ולהפוך את זה לבלתי אפשרי למנהיגות הבכירה של המחנה שלנו, לא להיכנע, לא לרדוף ימינה אחרי הלך, אותו הלך רוח מדומיין, אלא לסמן כיוון אחר ושונה ב-180 מעלות. זו המשימה שלנו. ואני ממש, אני לא רק חושבת, אני בטוחה ואני משוכנעת שזה אפשרי. וזה בכוחנו.